גייז, מה קורה? מקווה שהיה לכם סוף שבוע מהמם. אנחנו היינו בירושלים, היה באמת מהמם. מיד אחרי שאני מצלמת את הסרטון הזה, אני אערוך את הוולוג ואני אעלה אותו גם. אני מצטערת שהוא ככה נגמר קצת בפתאומיות, אבל ככה זה עם ילדים, לפעמים דברים קצת לא צפויים. היה מאוד מאוד קשה לצלם וולוג עם הילדים בסוף שבוע. לא יודעת, זה קשה. לפני שניכנס לנושא הסרטון, ממש חשוב לי קודם כל להגיד לכם המון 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 תודה על כל התרומות שלכם עד כאן בפרויקט המאוד מיוחד שלי, שאני מנסה לגייס כמה שיותר תרומות לעמותת עצל ליבו של ילד. אם לא יצא לכם לראות את הסרטון שאני עשיתי, שאני צילמתי כשטסתי לטנזניה יחד עם העמותה, אני אשאיר למטה קישור. אני רוצה לספר לכם על סימפוניה מהלב. זה בעצם שני אירועים שקורים בשישי לפברואר תיאטרון ירושלים ובשביעי בפברואר בהיכל התרבות בתל אביב. לראשונה מגיעים לארץ ה-Orchestra of Doctors, שזה בעצם קבוצה של מעל 100 רופאים שכל אחד מנגן על כלי אחר, והם באים ביחד פעם בשנה כדי לנגן ביחד כל פעם למען מטרה טובה אחרת. הפעם בשביל עמותת עצל ליבו של ילד. יחד איתם מגיעה גם אמילי בר, שהיא בעצם פסנתרנית צעירה מאוד, בת 17, מהממת, ובירושלים תופיע גם אסתר רדה עם אברהם טל, ובתל אביב אסתר רדה עם שירי מימון. כן, אני הולכת להיות המנחה של שני האירועים האלו. אפשר לקנות כרטיסים ולבוא וליהנות מערב מהמם ומשגע של מוזיקה, כמובן שהכל הולך לתרומה. כדי לעודד שככה עוד אנשים יגיעו ויתרמו לעמותה, אני הולכת להישאר בשני הערבים גם אחרי המופעים, כדי לפגוש ולהצטלם ולהכיר את כל העוקבים שלי שיגיעו לאירוע. המחיר לכרטיס משתנה בהתאם למיקום שאתם בוחרים, כמובן כמו בכל הופעה, אז אני פשוט ישיר למטה קישור לרכישת כרטיסים, ואני אשמח מאוד לראות אתכם או בהיכל התרבות בתל אביב או בתיאטרון ירושלים. ועכשיו אפשר להתקדם לנושא הסרטון שלנו, שזה בעצם קיבלתי רעיון שבוע שעבר שהייתי בצילומים, אז יצא לי להגיד לאדם, אדם אתה יודע, אני התחלתי לעשות משהו שונה, אדם הוא חבר טוב ומאפר אותי מדי פעם, אז אמרתי לו, אתה יודע, יצא לי להתחיל לעשות משהו שונה שאני מרגישה יותר מחמיא לי עם הזמן, מזה שהעיניים שלי משתנות, הצורה של הרבה דברים בפנים שלי משתנות, אז משתנים, אז במקום לעגל ריסים ולקחת את הריסים שלי כלפי מעלה, התחלתי לקחת את הריסים שלי כלפי הצד עם המסקרה. ואז הוא ניסה את זה ואז הוא אומר, וואי זה מהמם, נכון, זה ממש מחמיא לך וזה, ואז התחלתי לספר לו על כל מיני דברים קטנים שהתחלתי לעשות שונה באיפור שלי, שאני מרגישה שמאז שככה חציתי את גיל 30 ושלושה ילדים ודברים משתנים בפנים, אז אני מרגישה שאני צריכה כל פעם גם לעשות כל מיני שינויים באיפור שלי. תוך כדי שסיפרתי לאדם את הדברים האלו, פתאום אני אומרת לעצמי, וואו, אני חייבת לעשות סרטון מזה, אני חושבת שזה סרטון מאוד מאוד פרקטי ושימושי להרבה צופות שלי שככה סביב הגילאים שלי, גם אצלם הפנים מתחילות להשתנות ואין מה לעשות, אנחנו צריכים לעשות את השינויים האלה באיפור כדי שהאיפור ימשיך להחמיא לנו, כי אפשר מאוד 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 מהר להגיע למקום שאנחנו מתאפרות באותו מצב, באותה שיטה, באותן טכניקות, עם אותם מוצרים במשך שנים, ופתאום אנחנו מרימות את הראש בגיל 40, בגיל 50 ואומרות, וואו, איפור לא נראה עליי טוב יותר. אז איפור יכול לראות מהמם על כולם, פשוט צריך לדעת מה לעשות כשדברים מתחילים להשתנות. אנחנו צריכים להיות דינמיים כמו כל דבר בחיים, גם באיפור. כבר יש לי סרום מהבוקר על הפנים, ועכשיו אני הולכת לשים את קרם על החוט. הקרם שאני שמה היום, אגב, זה של בובי בראון, זה ה-Vitamin Enriched Face Base. איזה כיף לקבל את כל המחמאות שלכם על הרקע החדש שלי בסרטונים, אני שמחה מאוד שאתם נהנים מהרקע. אני עוד צריכה לתלות תמונות על הקיר, זה עוד לא גמור. טוב, מספיק שיש איזה חתולה בחצר, ג'אנגו ישר מתחיל לנבוח, אז הבאתי אותו איתי בחדר, בוא נראה ש... ג'אנגו, אתה יכול לזה? Behave yourself. בגלל שאני מרגישה שבזמן האחרון אני יותר משקיעה בדברים לחוטיים ושמה דברים לחוטיים על הפנים שלי, אני עדיין לא יכולה לשכוח שיש לי אזור שהוא כן שמנוני ומפריש שומנים, וכן יש לי עניין של נקבוביות. אז אני הולכת לשים היום את הפריימר פלס מטיפייר של בובי בראון. הפריימר הזה ממש יושב מהמם בתוך נקבוביות, הוא עושה מט. ג'אנגו, אתה יכול לשבת, לנוח. הוא עומד ליד הדלת, מת לצאת, אבל לא. אוקיי, אז בואו ניכנס עכשיו לנושא המייקאפים. אז מייקאפים, כמו שאתם יודעים, יש תמיד את הבלנס הזה בין עמיד וכיסוי, לעומת לחוטי וכליל, ותמיד אלה שהם יותר
לחוטיים וכלילים הם פחות מדגישים כמטוטים, מצד שני הם גם הרבה פחות עמידים והרבה פחות מכסים. אז אני, כן, יש לי כמה מייקאפים שכל פעם אני בוחרת איזה מייקאפ בהתאם למה שאני עושה באותו יום. אם אני הולכת לאירוע, הולכים לצלם אותי, אני רוצה עמידות, אני רוצה full coverage, אני עדיין הולכת לדאבל וויר שלי, שזה מייקאפ must, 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 אני חושבת שלכל אחת שיהיה בבית לימים שהיא חייבת איזשהו מייקאפ מאוד מאוד מכסה. שאני רוצה מאוד עמיד, אבל עדיין נראה קצת יותר טבעי מהדאבל וויר, אני מאוד אוהבת את הלנקום, דיברתי על זה במומלצי 2018 שלי. יש מייקאפ חדש שהצטרף ככה לקיט היומיומי שלי, שזה של ג'ורג'יו ארמאני, זה ה-Power Fabric Long Wear High Cover Foundation. לא הייתי מגדירה אותו הכי עמיד, הוא לא מט כמו שני אלה, אבל הוא עדיין, הייתי אומרת, סמי-מט, והכיסוי שלו באמת בינוני, לא היי-קאבר, הכי לא היי-קאבר, אבל יש בו SPF 25, אז כשאני באמת רוצה מייקאפ שהוא קצת יותר מייקאפ מדברים כליליים, אבל אני רוצה SPF במהלך היום, אתם יודעים, אז אני בוחרת את המייקאפ הזה, הוא יושב מאוד מאוד יפה על האור, אבל שוב הוא לא מאוד עמיד והוא לא מאוד high cover כמו שהוא מגדיר את עצמו. לאחרונה ביום יום אני מאוד אוהבת מייקאפים שהם יותר סרומים, יותר כלילים, פחות כיסוי, כי אני מרגישה שגם במהלך היום אני לא צריכה את כל הכיסוי הזה, אבל כן, שימו לב, זה הרבה פחות עמיד ולפעמים יכול לראות על האור שלי קצת לחוטי מדי. בזמן האחרון אני משתמשת בקלרינס סקין אלוז'ן, יש בזה SPF 15, וחשבתי שהיום אני אנסה לראשונה יחד איתכם את הבובי בראון אינטנסיב סקין סירום, יש בזה SPF 40, שזה מהמם וזה PA++++, זה אומר שזה מגן גם מ-UVA וגם מ-UVB. אז אם המייקאפ הזה יישב טוב, אנחנו נאמץ אותו ליום יום. אבל כל המייקאפים האלה שבעצם מגיעים ככה כמו סרומים הם בדרך כלל יותר כלילים והם יותר יפים על אור שהוא קצת יותר בוגר. יש לי את הגוון 2.5 warm sand שלפי דעתי הוא יהיה טיפונת כהה בשבילי כרגע, אבל אנחנו נבדוק את זה ונראה ונקווה שזה יתאים. מה שכן, מייקאפים שהם יותר כלילים, אני מעדיפה להשתמש במברשת כמו ה-airbrush ופחות עם ספוגית. האמת שהגוון עובד, איזה כיף. אז אחד הדברים שאני באמת שמה לב שאני משנה במייקאפ ב3-4 שנים האחרונות זה כמות. אני שמה הרבה פחות מייקאפ, שמה, כמו שאתם רואים, יש כאן ממש כמה טיפות, ואם אני צריכה פשוט עוד כיסוי, אז אני מעדיפה לבחור מייקאפ שיש בו יותר כיסוי, משאר לקחת מייקאפ כזה ולהוסיף עוד ועוד ועוד. כי אני חושבת שככל שהאור שלנו מתבגר, אנחנו ממש חייבים לדקק את השכבות על האור. אם יש משהו שאני שמה לב עם הזמן קורה לי גם, זה שהאור שלי על האפף נהיה עוד יותר דק, ועוד יותר רואים את הורידים כמו שאפשר לראות. אז אני אוהבת להשתמש בבסיס, אם אני כבר משתמשת בבסיס על העיניים או פריימר, אני מעדיפה שיהיה לו גוון. הפריימר הזה של קלרינס, האקלט מינט אינסטנט, Light Eye Perfecting Base, יש בו גוון שהוא קטמטם, אז הוא עובד מהמם בלנטרל לי את הדברים האלו, אז אני לוקחת את זה על מברשת The Baby Bye Bye, ואני מניחה את זה על כל האפף שלי. אני משתמשת היום בפלטה של מייקאפ גיק, של כל מיני צלליות שאני הרכבתי, ועם מברשת שטוחה, אני לוקחת צללית בהירה, ובמקום להניח אותה רק בזווית הפנימית של העין, אני לוקחת אותה ממש מהזווית הפנימית, עד בערך חצי או אמצע האפף. לצללית הזו קוראים שמה שמה, ואני תופחת, זה גם נותן לי עכשיו את ההערה בזווית הפנימית, וממשיכה לתפוח את זה ממש עד אמצע האפף. הסיבה שאני עושה את זה עכשיו, אני מרגישה שזה הרבה יותר מחמיא, הרבה יותר מגדיל את העין, ונותן הרבה יותר פרופורציה נכונה, כשאני מנסה, בגלל ש... אני אנסה להסביר את זה, זה קשה. בגלל שכאילו כן האפף שלי מתחיל להיות יותר מכוסה ויותר נפול כאן וכל זה, אז אני מוצאת שבמקום לטשטש את הצלליות שלי כלפי מעלה ובשקע כאן, שזה עוד יותר פשוט מנמיך את כל מה שקורה כאן, אני לוקחת את כל הצלליות שלי כלפי הצד ולמעלה, ואז זה יותר נותן הרמה. ואז אני בעצם מנסה לגרום תחושה שלא שהאפף שלי קטן ופה ואז מטשטשת כלפי מעלה, אלא שהאפף שלי ממש ענקי ורק יש הרמה בצדדים. וואו, זה ממש קשה להסביר, אני מקווה שזה היה ברור,
אבל תוך כדי עבודה נראה לי אתם תבינו מה אני עושה. מה שחשוב אבל זה לא לקחת את הצלליות המבריקות האלה לתוך השקע, אלא ממש כאן גבוה, בחלק הזה, ופה על האפף לעצור בשקע. אני חושבת שכבר אתם יכולים לראות איך זה נורא נורא מגדיל את שטח האפף. עם מברשת קטנה יותר, אז זו של MAC, זה ה-239, מקודם השתמשתי בסלים שיידר של AWB מייקאפ. עכשיו עם מברשת קטנה יותר, אני לוקחת צללית מבריקה אחרת, נגיד לצורך העניין זה יכול להיות גוון כזה, זה יכול להיות בערך כל גוון שבא לכם, תלוי בלוק שאתם רוצים לעשות, ואני שמה את זה באזור החיצוני של האפף. אבל מאוד חשוב שעם זה לא לעלות יותר גבוה מהשקע. אם האזור הזה של האפף שלכם מתחיל להיות קצת יותר מקומט, ואתם מרגישות שצלליות מבריקות מדגישות את הקמטוטים על האפף, אז כמובן שאפשר לעשות את בדיוק אותה טכניקה פשוט עם צלליות מט, לא צריך לעשות את זה עם מבריק. עם מברשת Finally Faux אני לוקחת גוון חום שהוא קר, הוא לא חם מדי, ואני בעצם מחזקת עכשיו את ממש את הסיומת מה שעשיתי, מה שנקרא החלק החיצוני של האפף, ואת זה אני כבר יכולה למשוך לתוך השקע, אבל אני שמה לב שאני עובדת בעיקר על החלק החיצוני של העין, ולא נכנסת פנימה כאן. לוקחת עוד קצת, ועכשיו על קו הריסים, בעצם מרימה את הצדדים. אמרתי את זה בטוטוריאל שעשיתי באינסטגרם בסטוריז לפני כמה ימים, שאני אוהבת לתת כאן הרמה בזה שאני עולה על קו הריסים ומחברת את זה כלפי מעלה. זו מברשת The Big Fluffy, ממש ממש טובה לטשטושים נקיים כאלו. מי שאולי לא יודעת, ליין המברשות AWB Makeup זה הליין שלי, ואם אתם רוצים לרכוש את זה, אז יש תמיד למטה בקופסת המידע לינק לאתר AWB Makeup. למה AWB? אשלי וקסמן בקשי. באמת אני מרגישה שעם הזמן אייליינר קצת פחות נכון לי, קצת פחות מחמיא לי, קצת יותר מאתגר, זה אפשרי, אפשר לעשות את זה, אבל זה לא הכי הכי מחמיא למבנה העין שלי. אז אם אתם אוהבות אייליינר ואתם מרגישות שזה לא מחמיא לכם כבר, זה לא אומר שאתם לא יכולות לעשות את זה, לגמרי אפשר, ואני הרבה פעמים עם אייליינר, אבל היום אני רוצה להראות לכם מה נחשב להכי מחמיא והכי נכון למבנה העין שלי כרגע. אז מה שאני מעדיפה לעשות זה פשוט לקחת מברשת עיפרון וקצת צללית שחורה, ואני תוחמת בעצם את החלק החיצוני של העין עם קצת צללית. זה נותן תחושה של תיחום, לא ממש אייליינר, אבל כן נותן כאן את הזווית ואת הרמה שאני מחפשת. אתם יכולים כבר לראות, לפי דעתי אתם כבר לגמרי יכולים לראות את ההבדל. מה שהתחלתי לספר בתחילת הסרטון בעצם זה שעם המאסקרה שלי, שזו מאסקרה של קלרינס ממש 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 טובה, התחלתי לקחת את הריסים שלי כלפי הצידה. עכשיו זה עובד רק עם מאסקרות שהן מעריכות ומפרידות. אל תנסו לעשות את זה עם מאסקרות מהבוט, כי זה יצא לכם לא יפה וגושי. אז אתם רוצים מאסקרה שאפשר ממש לעבוד איתה, לעבד אותה, לקחת את הריסים לאיזה צד שאתם רוצים, ואתם יכולים לראות שזה נותן אפקט אחר לגמרי לעיניים. אני מוצאת שזה הכי מחמיא לי, בגלל שאחרי כל הלידות אני נשארתי ממש ללא ריסים. הריסים שלי הם הרבה פחות ארוכים ממה שהם היו פעם, וכן, אין מה לעשות, הם לא כמו שהם היו פעם. אני לוקחת ממש שאריות שמה שנשאר לי על המברשת עיפרון, ושמה ככה רק בחלק הממש חיצוני של העין. עם קונסילר מאיר אני גם מנקה ומחדדת את האזור הזה מתחת לעין. שימו לב שאני שמה ממש ממש מעט חומר. אז אם כבר הגענו לאזור הזה, בואו נתחיל לדבר על זה שאין מה לעשות, אנחנו מגיעים לשלב בחיים שאנחנו צריכים להחליט אם אנחנו מעדיפים כיסוי או אנחנו מעדיפים לא להדגיש קמטוטים, כי אי אפשר גם וגם. אז אני לוקחת את הקונסילר של קלרינס, זה האינסטנט קונסילר, עשה ממש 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 טיפה, ומה שאני חושבת שהכי נכון כדי
כאילו לתת כיסוי, אבל לא להדגיש כמטוטים, זה אני לא נכנסת ממש לאזור הזה, במיוחד כי הרגע גם הנחתי שם כבר משהו, אז אני לא רוצה שכבות איפה שיש לי את הכמטוטים. אז אני רואה שבעצם יש לי כאן את הכהות, ושם אני אשים את זה, ואתם יכולים לראות שזה לא ממש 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 קרוב לאיפה שהקמטים שלי. אז אני תופחת את זה כאן, כמות מאוד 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 קטנה, ואתם יכולים לראות איך שזה מאוד מאוד עוזר עם האזור הזה. עכשיו, כמובן שהשמש שלי בדיוק נעלמת בזמן שאני עושה את הדבר הכי חשוב ושהכי צריך תאורה, אבל נראה לי אתם מבינים את העניין. אוקיי, אז כמו שאתם יכולים לראות, אני מאוד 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 לחוטית כרגע בפנים, ואני חושבת שיש טעות שהרבה אנשים חושבים שאם האור מתבגר, אז אי אפשר לשים פודרה. אני לא מסכימה, אני חושבת שהמראה הזה לא טוב, כשאני נראית לחוטית מדי, מבריקה מדי. כמובן שזה מאוד מאוד תלוי באיזה גיל אתם, מה מצב האור שלכם, אבל אם סיימתם את נושא המייקאפ וקונסילר ועדיין אתם מרגישות ככה, שזה מאוד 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 רטוב, אז כן, תשימו פודרה, אתם רוצות שזה יהיה עמיד, תשימו פודרה. זה שאני מתבגרת זה לא אומר שאין לי כבר אור מעורב, שמנוני, אני עדיין צריכה פודרה. אז אני משתמשת ב-Airspun, זה פודרה מהממת שאפשר לקנות בדרג סטורים בארצות הברית. אני לגמרי מעמיסה פודרה. זאת אומרת, אין לי בעיה עם זה ששמתי מייקאפ סופר סופר לחוטי. אני עדיין רוצה את המראה המט באזורים שאני רוצה להיות מטים, ואני שמה. כמות יפה. אם הייתי רוצה גם להפות מתחת לעיניים, לגמרי יכלתי לעשות את זה. רק כן, זה ידגיש טיפה את הכמטוטים. ככל שאני מתבגרת, אני מרגישה שהצורך בקונטור קצת יורד. יכול להיות שבגלל שהמלאות בלחיים יורדת, אני לא יודעת בדיוק למה, אבל אני עדיין כן עושה את הקונטור, אבל פחות פחות מגזימה מפעם. אז אני לוקחת קונטורים של מק עם מברשת The Chiseler, מערבבת בין שני הגוונים שאני אוהבת, ואני נשארת עם הקונטור שלי ממש באזור האחורי של הלחיים. ובחיים, בחיים לא לעשות את זה. כי זה ממש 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 מפיל את הלחי ולא יפה, ואני לא יודעת למה אנשים עושים את זה. וכן, באזור של אף אנחנו נצליל אותך טיפונת. אחד הדברים ששיניתי בשנה האחרונה זה ברונזר. פעם הייתי משתמשת רק בברונזר מט, רק. ועכשיו אני עשיתי באמת את המעבר לברונזרים שימרים, כי אני חושבת שזה פשוט הרבה יותר כליל ופשוט מדגיש את הזקנה בפנים. אז זה של פטריק סטאר, זה מהקולקציית הולידיי שהם הוציאו, Baby It's Gold Outside, זה מהמם, חולה על זה. אני משתמשת בהיוג' בראש, ובמקום פשוט לחזור על הקונטור, אני עוברת כאילו על האזורים הגבוהים יותר של הלחי. זה נותן גלו, ואני מתה על זה כאן במצח. אני לקחת טיפונת מסקרה ושמה גם בחלק החיצוני של הריסים התחתונים. אם יש משהו שבאמת שיניתי לאחרונה, זה שאני מעדיפה סמקים שימרים. אני מרגישה שזה נותן מראה קצת יותר צעיר, אני לא יודעת להסביר את זה. שוב, אם יש לכם הרבה קמטים באזור הזה, אז אולי פחות. גבות, אני מעדיפה ממש לא להגזים עם הגבות, כי לפעמים שמגזימים עם הגבות זה מבגר. לקחת טיפונת הילייט, זה של בובי בראון מהקריסמס קולקשן שלהם, ואת זה אני שמה ממש מתחת לסוג של משיכה בעיניים שעשיתי, כדי לתת כאן עוד קצת הרמה. אולי טיפונת על השפיץ של אף והקיופידס בואו, קצת כאן וטיפונת כאן. שמש באה, שמש הולכת. אוקיי, לשפתיים. אז אני ממש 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 לא בקטע של ליקוויד ליפסטיקים ושל סופר מט כמו פעם. אני מרגישה שזה מדגיש לי את היובש, במיוחד עכשיו בחורף, וזה פשוט לא מחמיא על השפתיים כמו שהיה פעם. מט זה מעולה לאירועים, ללונגוור, לדברים האלה, אבל זה לא הדבר הכי מחמיא לשפתיים, אין מה לעשות. אז אני אוהבת דברים שהם
כמעט מתי. אז אני פשוט בשנים האחרונות חזרתי לאודמים, אודמים קלאסיים שהם עמידים, אבל לא הדברים הכי עמידים כמו ליקוד ליפסטיקים, אבל הם פשוט הרבה יותר נעימים על השפתיים והרבה יותר מחמיאים לשפתיים. זה גוון מודסטי של מק, זה איך קוראים לו? קרים שין, אז הוא לחוטי ו... מהמם, זה לא גלוס, זה ליפסטיק, פשוט ליפסטיק. זה אחד הגוונים שכשהתחלתי את ערוץ היוטיוב שלי, היה באמת הליפסטיק היומיומי שלי, ופשוט חזרתי אליו. עכשיו, השמש הולכת לחרפן אותי היום. אז אלה השינויים הקטנים, אבל בעיניי מאוד משמעותיים, שאני עושה באיפור שלי, ככה מאז שחציתי את גיל 30. אז רגע לפני שאני נפרדת מכם, אני רק רוצה להזכיר לכם על סימפוניה מהלב, הקישור למטה בירושלים ובתל אביב. אני אשמח מאוד לראות אתכם שם. ואם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח ללחוץ לייק. שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.